נתמקד עכשיו בכאבי הראש הבאים של ממשלת בנט-לפיד, אם אכן תקום אתגרים שיונחו על שולחן הממשלה הזאת בקרוב מאוד, ושכנראה יגרמו לחבריה להתגעגע לוויכוחים על חוק קמיניץ או על הוועדה לבחירת שופטים. מה ירח, לינת? רק עם כמה דוגמאות מבין שלל כאבי הראש. כן, ואולי כדאי דוריה שנתחיל ונאמר שכל יום של הצבעות בממשלה כזאת, ממשל 61, שטיפול בכל מרידה של חבר כנסת, זה אתגר. אבל אין ספק שהמשימה המיידית היא תקציב, דבר שלא העבירו כאן בארץ כבר איזה שנתיים. לממשלה החדשה היו 3 חודשים בערך מההשבעה, ועד שהכנסת תהיה חייבת לאשר תקציב חדש. הם התמודדו שם עם שיקום משרד הבריאות אחרי שנת קורונה, עם מערכת החינוך ומאות אלפי תלמידים שישבו שנה בבית, ותוך כדי ינסו גם לצמצם את הגירעון 160 מיליארד שקלים, וזה עוד לפני שבכלל דיברנו על מערכת הביטחון שמשתקמת עכשיו מעוד סבב לחימה. ויש גם את ההשלכות של הסבב הזה והמגעים להסדרה, כמו שממש עכשיו שמענו, מגעים גם ליצירת רגיעה מול החמאס, גם בגיבוש עסקה להחזרת השבויים והנעדרים, אלה נקודות שדורשות טיפול מיידי, וכנראה לא יעברו חלק עם חילופי השלטון. עכשיו נרחיק רגע לוינה, שם מתנהלות שיחות גרעין בין איראן למעצמות. שני הצדדים אופטימיים בנוגע לגיבוש הסכם גרעין מחודש. ישראל מתנגדת לחזרת ארצות הברית להסכם כזה, ובמקביל לפי כל הדיווחים פועלת נגד התחמשות איראן והפעילות שלה בסוריה ובלבנון. במקביל לזה בארץ יש עוד כמה פצצות מתקתקות לנטרל. למשל בערים המעורבות הממשלה תצטרך להעביר תקציבים לשיקום התשתיות בחברה הערבית, לצד תקציב למשרד הפנים שאולי ינסה להחזיר את שלטון החוק לערים המעורבות ואת תחושת הביטחון של התושבים שחיים בהן. יש בסוף גם קצת אידיאולוגיה. למשל חוק הגיוס. ליברמן בהסכם הקואליציוני דרש להשאיר את חוק הגיוס שאמור בכלל להתבטל בעוד חודש. ואני אזכיר לכם רק שליברמן כבר הפיל פעם ממשלה בגלל חוק הגיוס אי שם לפני שנתיים. בקיצור, איך נאמר, אולי זה הסוף של ההתחלה? ואחרי כל כאב הראש הזה שמכונה מסע ומתן קואליציוני, דורי, הבעיות האמיתיות מתחילות כשהממשלה הזאת תצטרך להתחיל לעבוד. בהחלט. תודה רבה. מאיה.